שלום לכם. השבת בעזרת השם נקרא את פרשת וישלח. בפרשה מספר נושאים. המפגש בין יעקב ועשיו לאחר 22 שנים, קניית השדה, מעשה דינה עם שכם בן חמור, המסע משכם לבית אל, מות רחל, המסע לחברון ותולדות עשיו. הפרשה מספרת לנו שרחל אמנו בזמן לידתה את בנימין התקשתה ללדת. המיילדת מנסה להרגיע אותה ואומרת לה, אל תראי כי גם זה בן. רחל בזמן הלידה מספיקה לקרוא לו בן עוני, זאת אומרת בן צערי, ואביו קרא לו בנימין. רחל מתה על אם הדרך ונקברת בדרך אפרתה היא בית לחם. היא לא נקברת במערת המכפלה עם כל האבות והאימהות. היא נקברת על אם הדרך. למה? למה היא לא זכתה לפחות להיקבר ליד יעקב במערת המכפלה? חז"ל אומרים, כיוון שלרחל יש תפקיד גם אחרי מותה. כשבני ישראל יוגלו מארץ ישראל בגלל העוונות שלהם, הם יצטרכו לעבור על אם הדרך ליד קבר רחל. מערת המכפלה היא לא בדרך שלהם. הם יעברו ליד קבר רחל ויבכו ויאמרו, אמא תתפללי עלינו, תראי מה עושים לנו, מוציאים אותנו לגלות. המדרש באיכה רבה כ"ד הוא מתאר, כשבני ישראל גלו, אברהם אבינו בא ואמר, ריבונו של עולם, ל100 שנה נתת לי בן, וכשעמד על דעתו והיה בחור בן 37, אמרת לי עלהו לעולה לפניי, ונעשיתי כאכזרי עליו, ולא ריחמתי עליו. האם לא תזכור לי זאת ותרחם על בניי? יצחק עמד, אמר ריבונו של עולם, כשאמר לי אבא, אלוקים יראה לך עשה לעולה בני, לא עיכבתי על דברך ונעקדתי ברצון על גבי המזבח. לא תרחם על בניי? באותה שעה, שימו לב לביטוי, קפצה רחל ואמרה, ריבונו של עולם, אתה יודע שיעקב אהב אותי ועבד בעבורי 7 שנים, וכשראיתי שמכניסים את אחותי, לא רציתי שתתבייש, ועמדתי ומסרתי לה את הסימנים. ומה אני שנים בשר ודם לא קינאתי בה, ואתה מלך מלכי המלכים, מפני מה אתה מקנא לעבודה זרה שאין בה ממש? עמד הקדוש ברוך הוא ואמר, בשבילך רחל אני מחזיר את ישראל למקומם. זה מה שכתוב, כל ברמה נשמע, נהי בכי תמרורים. רחל מבכה על בניה, מענה להנחם על בניה כי איננו. ואז הקדוש ברוך הוא מרגיע ואומר לה, מנעי קולך מבכי ועינייך מדמעה, כי יש שכר לפעולתך. ובסוף הוא מבטיח, ושבו בנים לגבולם. ואנחנו שואלים, מפני מה זכתה רחל יותר מאשר האבות? היא, על מה שהיא מסעה את הסימנים, דבר עצום. אבל במבחן המציאות, הרי קיבלה את בעלה אחרי שבוע ימים. אחרי שבוע ימים הוא התחתן גם עם רחל ועבד עוד 7 שנים בעבורה. במבחן המציאות בוודאי היא קיבלה את בעלה. זה יותר מעקדת יצחק? מסתבר שכן. הרמב"ן אומר, אבות קיימו תורה. שואלים, אם אבות קיימו תורה, איך יעקב אבינו התחתן עם 2 אחיות? ועל כך עונה הרמב"ן, אבות קיימו תורה בארץ ישראל. ולכן הוא מביא כהוכחה, היות ורחל נישאה כאישה שנייה, היא הייתה אחות השנייה, כשיעקב נכנס לארץ ישראל, מתה רחל. יוצא מכאן שרחל שילמה בחייה. עקדת יצחק זה היה ניסיון עצום, אבל סוף סוף הוא לא מת. רחל כן מתה. היא שילמה בחייה, שאם היא הייתה מתחתנת ראשונה, אז אולי לאה הייתה צריכה למות. היות והתחתנה כשנייה, היא מתה. על כך אומר הקדוש ברוך הוא, יש שכר לפעולתך, אני מבטיח לך, ושבו בנים לגבולם.
ועוד דבר קטן, כולם מציינים את יום פטירת רחל, כיום האם ממש. מספר אחד האדמו"רים שהגיע לקבר רחל עם החסידים שלו, פתאום פתח את העתיק והוציא תפוח ואכל ליד הקבר. ברך בורא פרי עץ ואכל. שאלו אותו החסידים, למה רבנו? מה מיוחד פה? ענה האדמו"ר בתמימות, אמא אוהבת שהבנים אוכלים לידה. כשאתה מרגיש שזאת האמא, אתה מתנהג כמו בן. יהי רצון שנזכה לראות את ההבטחה של הקדוש ברוך הוא, ושבו בנים לגבולם, ממש כל העולם, כל העולם היהודי שיבוא לארץ ישראל. שבת שלום ומבורך.